כרטיסים להחתרה, רועי, אתה רוצה כרטיס פה? כרטיסים להחתרה, כרטיסים... בקרוב החתרה, נחליאל בנים מרימים את השכונה, אפילו רייצ'ל מגיעה, אז בואו נעשה בו קצת שמח. בקרוב החתרה, נקפוץ נשים ונעשה מדורה עם אותי הפצצה, אז בואו נעשה בו קצת שמח. זה לא הוגן, לא קיבלתי הזמנה להחתרה של נחליאל, פשוט לא יאמן. אחרוי וגם בצ'ש וגם בועז השמן, אז תגיד לפלוס שיפרגן בהזמנה, תן את הטלפון ליד, אני מקפיד את השכונה, אף אחד לא זורם כולם כאילו כבר הזמנה. בפלא שהגעתי לבד להפגנה, כי יש איזה 4,953 חניכים וחניכות בסניף הדגנים, טפו טפו טפו, שלא מפספסים את ההזדמנות לבוא להחתרה. בקרוב החתרה, נחליאל בנים מרימים את השכונה, אפילו רייצ'ל מגיעה, אז בואו נעשה פה קצת שמח. בקרוב החתרה, נקפוץ נשים ונעשה מדורה עם אותי הפצצה, אז בואו נעשה פה קצת שמח. מרוב כל העצות הראש לי כבר נמס, עדיף תיקון לבן אחד משתיים אננס. מתי יהיה בסניף הזה כבר משהו מפוצץ, חוץ מהחתרה של נחליאל המתרוצץ? אני לא יודע כמה זמן עוד אצטרך לחכות שפלוס כבר יביא לי הזמנה אז אני אסיר דאגות. אנשים שואלים אותי למה אני לא מוזמן להחתרה, נגמרו כבר כל ההזמנות, נגמר כל המקום כבר באולם. בקרוב החתרה, נחליאל בנים מרימים את השכונה, אפילו רייצ'ל מגיעה, אז בואו נעשה פה קצת שמח. בקרוב החתרה, נקפוץ נשים ונעשה מדורה עם אותי הפצצה, אז בואו נעשה פה קצת שמח. בקרוב החתרה, נחליאל בנים מרימים את השכונה, אפילו רייצ'ל מגיעה, אז בואו נעשה פה קצת שמח. בקרוב החתרה, נקפוץ נשים ונעשה מדורה עם אותי הפצצה, אז בואו נעשה פה קצת שמח. בקרוב החתרה, נחליאל בנים מרימים את השכונה, אפילו רייצ'ל מגיעה, אז בואו נעשה פה קצת שמח. בקרוב החתרה, נקפוץ נשים ונעשה מדורה עם אותי הפצצה, אז בואו נעשה פה קצת שמח. בקרוב החתרה, נחליאל בנים מרימים את השכונה, אפילו רייצ'ל מגיעה, אז בואו נעשה פה קצת שמח. בקרוב החתרה, נקפוץ נשים ונעשה מדורה עם אותי הפצצה, אז בואו נעשה פה קצת שמח.